ויסאם רבח, המגן השמאלי של ראשון לציון, נתקל בהגנת נצרת עילית. בוא נהיה עם התקפה של הקבוצה המקומית עכשיו, מנסה לצאת קדימה, נעדפת על ידי הגנת ראשון. כדור ארוך לעברו של קדוסי, לא מדויק. כדור חופשי עכשיו לנצרת עילית, הנגיחה הזאת יוצאת החוצה. כדור ארוך עכשיו לעברו של המגן הימני שון מלכה, מעביר את הכדור עכשיו לתוך הרחבה. קדוסי מגיע לכדור, לא מצליח להגיע, אבל זה בתוך הרחבה, זה מסוכן ישר לידיים של רם שטראוס. יכול להיות מסוכן עכשיו, בוא נהיה עם ההתקפה של ראשון לציון, הגנה טובה של נצרת עילית. כדור ארוך של קופי לא מדויק לשון מלכה, אין עבירה על שון מלכה, אומר השופט. הזדמנות עכשיו לנצרת עילית עם מלכה. אדום! כרטיס אדום! כבר אחרי 3 דקות לחובתו של מוטי מלכה, חלוצה של נצרת עילית. תראו את הערבוביה הזאת, המשחק מתחמם לו תוך 3 דקות כאן בגרין, כרטיס צהוב. אוי, איזה בלגן, איזה בלגן על קר הדשא. כן, תודה רבה, אתם מצטרפים אלינו 4 דקות של כדורגל מאומת ענק כאן על קר הדשא. כרטיס אדום כבר אחרי 3 דקות לחובתו של מוטי מלכה, חלוצה של נצרת עילית, בעקבות מכה שהוא שולח לעבר פניו של גיא גרוס, הקפטן של ראשון לציון ושופט המשחק. תראו כאן, שולף סרה של צהובים, גם ג'ניה ברקמן ספג צהוב כעת, גם עוד שחקן של נצרת עילית ספג צהוב, ומוטי מלכה ספג אדום. סך הכל 3 כרטיסים, 2 צהובים ואחד אדום, תוך על מכה לעברו, לעבר פניו של גיא גרוס, קפטן ראשון לציון. אז כן, כן, כבר זה ממש אדום ישיר, אדום ישיר לחובתו של מוטי מלכה, ועוד 2 צהובים אחרים לשני לא, לדעתי לא, זה אסור, אסור להוציא כרטיס אדום כבר לאחר 3 דקות. לא, במיוחד, לא, שיהיה, אני רק אומר, במיוחד שזו לא הייתה, מכה שבאמת, לא, הכוונה הייתה,
הכוונה הייתה אסור, כמובן אם האווירה, האווירה היא לא מוצדקת, לא חמורה עד כדי כך ש... לא, הוא פשוט, זה הייתה סוג של, אתה יודע, שליחת יד לעבר פניו של גיא גרוס, היה בהחלט, אפשר להסתפק באולי צהוב לדבר הזה, אבל השופט הראשי בן שוחט. לא, כבר לאחר 3 דקות, להיות עם 10 שחקנים, זה יהיה קשה מאוד לנצרת עילית עכשיו מול ראשון לציון. בואו נשאר עם ההתקפה הזאת, או שבינתיים ניתן לכם את הרכבים. השופט בן שוחט, הוא השופט הראשי של המשחק הזה, כמו שאמרנו, החליט להוציא כרטיס אדום. בואו נהיה עם הרכבים בזריזות, תחילה עם האורחים מראשון לציון, עם אביחי דהן שמחליף את איתמר ישראלי הפצוע, בחר, בנימין בחר, אבי סטרול, ויסם רבח, תומר ססונקר, רועד קדוסי, מתן לזמי, גיא גרוס, שון מלכה, אלירן סיימון ומוחמד בדרנה בהופעת בכורה מהחלוץ שהגיע מסכנין, אלו 11 של ניר ברקוביץ', מנגד מוטי קריספי, לעוזר המאמן, המאמן הזמני של נצרת עילית עם רם שטראוס בין הקורות, ג'ניה ברקמן, ליאד אלמליח הקפטן, קופי דנקווה, בלם מניג'ר, ניב סרדל, ג'ורג' אמסיס, אביב סולומון, סטנצ'וביצ'יוס, אליטאי, מוטי מלכה כמובן שהורחק, ירדן כהן ורחמים צ'קול, זה ההרכב של מוטי קריספי. בוא נהיה עם ההתקפה של נצרת עילית עכשיו ב10 שחקנים. מנסים להגיע לעבר השער של רם שטראוס, זה יכול להיות מסוכן. מספר 14 בלבן, ג'ורג' אמסיס מעביר את הכדור עכשיו לעברו של צ'קול. צ'קול מרחוק! הכדור הולך מעל השער של אביחי דהן. ניסיון מצוין של נצרת עילית כבר בפתיחת המשחק. 7 דקות של כדורגל כאן בגרין. 0-0 בין הפועל נצרת עילית להפועל ראשון לציון. הם לא ראו את הכרטיס האדום? לא יצא... לא, אבל זה לא נתפס הכרטיס האדום? את ההתקפה של ראשון לציון עכשיו עם שול מלכה ביתרון מספרי על קר הדשא, זה יכול להיות מעניין. כדור קרן לזכות האורחים. קרן לזכותה של ראשון לציון בתוך הרחבה, הנגיחה הזאת של גיא גרוס עולה מעל השער של רם שטראוס. Thank you.
רזמי. רזמי מקבל את הכדור בחזרה. ירדן כהן עכשיו מקבל את הכדור באגף השמאלי. יש עבירה על ירדן כהן. כדור חופשי לזכותה של נצרת אלי. צ'קו ליד הכדור, מגביה לתוך הרחבה, לא מצליח לעבור את הקו הראשון של ההגנה. הכדור חוזר לצ'קו ברגל שמאל לעברו של ירדן כהן. מליח. הוא הולך עכשיו שמאלה, בוא נעים ההתקפה של נצרת אלית עם אמסיס. אמסיס נופל, אין עבירה, אומר השופט. עכשיו בהגנת נצרת אלית, זה יכול להיות מסוכן עכשיו בתוך הרחבה. איזה כיסוי של ג'ניה ברקמן, זה לא נגמר. עוד ניסיון מרחוק, פעם נוספת ברקמן. מלכה עכשיו מקבל את הכדור, מעביר את הכדור אחורה לעבר מספר 4, בנימין בחר, מעביר את הכדור לתוך הרחבה. כדור סיוע לראשון לא מספיק טוב. הכדור עדיין בשטח המגרש של נצרת אלית אצל מוחמד בדרנה. בדרנה עכשיו לתוך הרחבה, לא מספיק טוב. סיימון, כדור שמאל על עברו של בדרנה, יש נבדל, אומר הכוון.
הזדמנות הראשון לציון לצאת קדימה עם כדור ארוך לעברו של קדוסי. ברקמן מגיע ראשון. סיימון. אמסיס מקבל את הכדור באגף השמאלי, מעביר אותו לירדן כהן, סגירה טובה של אבי סטרול. בוני, אצלנו 17 דקות של כדורגל, אין שינוי בתוצאה, 0-0 בין ראשון לציון לבין נצרת אלית, יש שם נבדל לעבר המסירה ארוכה לברו של מוחמד בדרנה. צריך לומר למי שמצטרף אלינו כבר עכשיו, לאחר 3 דקות של כדורגל, כרטיס אדום לחובתו של מוטי מלכה, חלוצה של נצרת אלית. נצרת אלית ב10 שחקנים, הם ממעטים מאוד לעבר השער, להגיע לעבר השער של אביחי דהן, שוער המשנה של ראשון לציון, אבל גם מנגד, ראשון לציון לא מפגינה כאן איזה משחק גדול, אנחנו לא רואים את היתרון. אי אפשר להניע כאן כדור, כל מסירה הכי פשוטה שאתה נותן לחבר שלך בחמישה מטרים, הכדור קופץ אולי 10 פעמים, וזה קשה מאוד להניע כדור. אבל ההחלטה הסופית נמצאת אצל הידיים של השופטים. ברגע שהשופט מאשר, למינהלת אין סיי. כן. רגע, קדוסי עכשיו, קדוסי מרחוק! זה לא נגמר, עוד הזדמנות ללזמי! נסיים חלש מאוד של לזמי, אבל... כן. לא, הוא עלה עם 3 שחקני התקפה ממילא, גם עם לזמי, גם עם בדרנה וגם עם קדוסי. יש לו סך הכל... כדור הולך שמאל עכשיו לעברו של יובל ירדן כהן. ירדן כהן עכשיו עם הכדור, עדיין ירדן כהן עובר בין 2, ירדן כהן יורד, הכדור לא מספיק טוב. يا
ירדן כהן מעביר מסירה קצרה עכשיו לתוך האגף הימני, זה יכול להיות מעניין, סגירה טובה של ויסאם רבאח לקרן. כדור קרן, לזכותה של נצרת עילית. עוד כדור קרן שעולה למעלה, כדור סנוגח ראשון, הסכנה עדיין לא הסתיימה. אופי של מסירה שמה של סרדה לעבר האגף הימני, פעם נוספת לירדן כהן, לתוך הרחבה, יציאה טובה של אביחי דהן. צ'קול ליד הכדור לתוך הרחבה, רחמים צ'קול. אמסיס ועדיין אמסיס עם הכדור, אמסיס בתוך החווה עם רגל שמאל, של אינסטינקט של אביחי דהן, הוציא את הכדור הזה לקרן, אבל ניסיון מצוין של ג'ורג' אמסיס עם רגל שמאל. ירדן כהן עם קרן קצרה, מקבל את הכדור בחזרה כהן לתוך הרחבה עכשיו, זו הנגיחה! הזדמנות נוספת לנצרת עילית עם דנקו אקופי, הבלם מניג'ר מגיע לבד לבד חשוף מול אביחי דהן, נגיחה לא מספיק טובה של הבלם האפריקאי. עוד קרן לזכות נצרת עילית, כדוסי פעם נוספת מגיע ראשון לכדור הזה, אבל זה עדיין לא הסתיים בתוך הרחבה. בחר לתוך הרחבה, זה יכול להיות מסוכן, זה עדיין לא הסתיים, בדרנה!
בוא נראה את צ'קול עכשיו. כן, אתם איתנו? 26... אנשים כאן בנצרת עילית אמרו לי שבשבוע האחרון היו פה לא פחות מתשעה משחקים על קר הדשא הזה. תשעה משחקים בשבוע, וזו הסיבה שאנחנו רואים כאן את מצב הדשא באמת קטסטרופלי כאן בנצרת. חול, חול, חול. הזדמנות עכשיו לנצרת עילית לצאת קדימה. בוא נראה את ההתקפה הזאת. כדור טוב עכשיו לסולומון. עוד ניסיון טוב של סטנצ'וביץ'יוס. מלכה עכשיו, לא מצליח להעביר את הכדור לקדוסי. סוף שאני אראה מי זה המבקר של השופט. סטנצ'וויץ'וס מאבד את הכדור, בדארנה עכשיו משתלט עליו. Thank you.
כדוסי עכשיו, לב ראש של לזמי, זה יכול להיות מסוכן באגף הימני, לזמי עכשיו עם פריצה, לזמי, עדיין כדור אצל אריה לזמי, מעביר אותו לשון מלכה מאחור, שון מלכה נופל, יש עבירה, אומר השופט. כדור חופשי לזכותה של ראשון לציון, שון מכה ליד הכדור, מקביה טוב. נראית רם שטראוס מאגרף פעם אחת את הכדור. ירדן כהן, לאביב סולומון. חזרה לירדן כהן, זה יכול להיות מעניין, בוא נראה את ירדן כהן עכשיו, עדיין עם הכדור, מספר 10 על גבו, כדור נהדר עכשיו שהולך לקונצ'סיציוס, סליטאי, בוא נראה את רוקס קוסטצ'יניוס. יכול להיות מעניין! של כדורגל נצרת אלית אחת, ראשון לציון אפס, יופי של מהלך במרכז השדה, מסתיים עם השער הראשון במשחק, בעשרה שחקנים, מהלך נהדר שמגיע לתוך ההתקפה, ובסופו של דבר, אביב סולומון שם את הכדור הזה פנימה, מסירה נהדרת של אלמליח. טרול עכשיו, עם הכדור לתוך ההזדמנות של ראשון לציון, הכדור מגיע לאלירן סיימון. סיימון עכשיו, זה יכול להיות מעניין מלכה, מלכה מביא את הכדור לבחר באגף הימני, בחר יש לו את כל הזמן להגביה כדור טוב, זה מה שהוא עושה, הנה הנגיחה, שטראוס פעם ראשונה, פעם שנייה, הכדור הזה נכנס פנימה, אחת אחת, אבל השופט פוסל את השער בטענה לנגיעת יד. הבאה של בחר לתוך הרחבה, נגיחה ראשונה, רם שטראוס לוקח טוב את הכדור על הנגיעה השנייה, יש שם שער אבל השופט פוסל את השער בטענת לנגיעת יד. Come on!
כן, בוא נראה, רק... כן, כן, למרות העובדה שנצרת עילית בעשרה שחקנים, נצרת עילית תוקפת ושולטת מפתיחת המשחק, למרות הניסיונות המתפרצות של ראשון לציון, אנחנו נתקן את עצמנו, זה לא סולומון כובש השער, זה ג'ורג' אמסיס, הוא כובש השער, שער נכון, שער חמישי שלו, שער חמישי של העונה של ג'ורג' אמסיס, מספר 14 על גבו, אבל ממש מיד לאחר השער, התקפה של ראשון לציון באגף הימני, בחר עם ההגבה, קדוסי ניסיון ראשון, הצלה של רם שטראוס, ניסיון שני, הכדור הזה נכנס פנימה, אבל בסופו של דבר השופט הראשי מצליח, מחליט לבטל את השער הזה, כאשר הוא טועה לנגיעת יד בתוך הרחבה של אחד משחקני התקפה של ראשון לציון, ומבטל את השער, משמע 1-0, זו התוצאה כאן לנצרת עילית, בינתיים חילוף. בתוך הרבה שטראוס יוצא, קולט את הכדור. עכשיו את קדוסי, קדוסי עכשיו לוקח את הכדור, עדיין אוהד קדוסי מנסה להכניס לתוך הרחבה את לזמי, לא מספיק טוב, אבל בדרנה עכשיו לוקח את הכדור באגף השמאלי, מוחמד בדרנה מעביר את הכדור אחורה לוויסם רבח, ניסיון להקפיץ את הכדור לתוך הרחבה, מלכה עכשיו, עוד ניסיון הישר לידיים של שטראוס. סיימון מעביר את הכדור לוויסם רבח, כל השחקנים בשטח המגרש של נצרת עילית עכשיו, גיא גרוס הקפטן של ראשון לאלירן סיימון, גיא גרוס כדור ארוך לעברו של רבח בחזרה לשון מלכה, חזרה לסיימון. אבי סטרול לגיא גרוס. עוד ניסיון הגבה לתוך הרחבה. קופי מגיע ראשון. Thank you.
מלכה. שון מלכה עכשיו. זה יכול להיות מעניין. בדרנה ברגל ימין, הישר לידיים של רם שטראוס. של לזמי, קדוסי עכשיו, לא רוצה להגיע לקדוס, תראה טובה של רחם עם צ'קול. סטרול לסיימון, שון מלכה מאבד את הכדור, הזדמנות לנצרת עילית עכשיו לצאת קדימה עם אמסיס כובש השער. בואו נראה את ג'ורג' אמסיס באגף הימני. ירדן כהן רוצה את הכדור במרכז השדה, לא מקבל אותו, אין עבירה על אמסיס. ירדן כהן. צ'קול עם סגירה טובה. אבי סטרול עכשיו מקבל את הכדור, מעביר אותו שמאלה לבדרנה, יש נבדה של בדרנה. תודה בוני, יצאנו תוספת זמן מעט ארוכה בעקבות הכרטיס האדום שהונף כאן. לא ראינו את השלט צריך לומר, אבל עדיין משחקים כאן קרוב לשתי דקות מעבר ל-45 הדקות הראשונות. השופט הראשי בן שוחט, סליחה? לחמן, כן. לחמן נסע את הדרך לנצרת אלית לראות כאן את המשחק. בוא נהיה עם ההתקפה של נצרת אלית עכשיו, אולי האחרונה. זה אתה אמרת, בוני, אני... לא, נכון, אתה צודק. לא, אני יודע, אני פשוט לא רציתי להגיד את זה, אבל...
עדיין תוספת זמן כאן באצטדיון גרין. 1-0 זו התוצאה לנצרת עילית ב10 שחקנים מול 11 של ראשון לציון. אגב, חילוף מוקדם מיד לאחר השער של ניר ברקוביץ', כאשר מי שמפנה את מקומו הוא תומר ססונקר, מי שנכנס במקומו הוא רוי זיקרי, מכניס עוד שחקן התקפה. אבל בינתיים בוא נראה את הניסיון הזה, כדור רוחב לא מספיק מדויק לעברו של ירדן כהן, הכדור הזה יוצא החוצה. תודה, עוד כדור ארוך לעברו של בדרדה, לא מספיק מדויק. ויסאם רבח, המגן השמאלי, מגיח מאחור במטרה להחיק את הכדור כמה שיותר רחוק לעברו של רם שטראוס. השוער של נצרת עילית לוקח את הכדור במשחקו השני בקבוצתו החדשה, רם שטראוס הגיע. נכון או לא, אך ורק מבחינה טקטית, מיד לאחר השער של ג'ורג' אמסיס, מיד בוצע חילוף בדקה ה-37. 1-0 זו התוצאה בתום המחצית הראשונה כאן באצטדיון גרין לזכותה של נצרת עילית. מחצית שנייה סופר מרתקת צפויה לנו עד כאן מנצרת עילית. מה זה? איפה השופטים? בחיים לא ראיתי דבר כזה. איך זה יכול להיות ששתי הקבוצות פה והשחקנים לא?
ירדן כהן, מנסה להכניס את הכדור עכשיו לעבר המגן הימני, לא צולח, בדרנה, יש עבירה של ירדן כהן. כדור שמאלה הולך לבדרנה, בואו נראה את השחקן בהופעת הבכורה שלו במדי ראשון לציון. כדור סימורי את הכדור עכשיו לאחור. תודה בוני, אצלנו דקה אחת של כדורגל בתוך המחצית השנייה, התקפה של ראשון לציון עכשיו. קדוסי עם הניסיון הראשון, יש טענות לנגיעת יד, אין כלום, אומר השופט. קרוב מאוד, ולמרות הטענות הקשות של קדוסי, הוא לא רואה את השופט מורה על הנקודה הלבנה. המחצית הזאת נפתחה לפני דקה וחצי, אין שינוי בתוצאה, 1-0 להפועל נצרת עילית בעשרה שחקנים מול 11 של ראשון לציון. לא ראינו חילופים, צריך לומר, עם פתיחתה של המחצית השנייה, פרט לחילוף שהיה בדקה 37 מהצד של ראשון לציון. כדור ארוך של גרוס לעברו של לזמי. לזמי עכשיו באגף הימני, עושה את הסיבוב, מכניס את הכדור לתוך הרחבה. קופי עם הרחקה אחת. מה אומר השופט? אין הרחקה ישירה של שחקן ההגנה לעבר השוער שלו. כדור ימין עכשיו לעברו של ירדן כהן, יש נבדל, אומר הכוון. גיא גרוס, לאבי סטרול,
כדור שמאלה עכשיו לרבח, נגיחה לתוך הרחבה, קופי עם החקה הראשונה. בואו נראה את ההזדמנות הזאת עכשיו, והכדור הולך ימינה לעברו של בחר. תיקול טוב של אמסיס. קדוסי. צ'קול. ירדן כהן עכשיו מעביר את הכדור ימינה לסולומון. סולומון לבד לבד באגף הימני, כמה שטח יש לו לרוץ, אבל הכדור יוצא החוצה. אבי סטרול. גיא גרוס פעם נוספת, לחץ כבד עכשיו של ראשון לציון על השער שנצרת עילית, עוד הגבהה של בלומשטיין עכשיו, זה יכול להיות מצוין. כדור עכשיו, קופי יורד ראשון, בוא נראה את ההזדמנות של ראשון לציון עכשיו, הכדור הולך שמאלה, לעברו של ברנדה, ברדרנה עכשיו! גוס, מרחיק לא טוב, ירדן כהן עכשיו, מנסה להכניס כדור לתוך הרחבה, סולומון, לא מצליח להגיע לכדור. אמסיס, כדור ארוך לעברו של אמסיס, מקדים את גיא גרוס. עוד כדור של בלומשטיין עכשיו, בואו נראה את הניסיון הזה, עכשיו הכדור הולך ימין על עברו של אמסיס, אמסיס לא מצליח לעבור את מסם רבח, אין הגיעת יד של המגן השמאלי של ראשון. אמסיס
אלירן סיימון. סיימון עכשיו לקדוסי. בדארנה מאבד את הכדור. אמסיס עכשיו מעביר את הכדור ימין עכשיו לסרדל. בוא נראה את ניב סרדל, המגן הימני של נצרת עילית. לא מצליח לעבור את ויסאם רבח, נעזר באמסיס. הזדמנות עכשיו לראשון לצאת קדימה עם קדוסי, עקב לא טוב של החלוץ הוותיק. איזו טעות עכשיו שם של שוער ראשון לציון אביחי דהן, הזדמנות לנצרת עילית. לזמי, בחר, איבוד כדור של ראשון לציון. רבח עכשיו באגף השמאלי, בדארנה רוצה את הכדור, מקבל אותו בחזרה לאוסם רבח. גיא גרוס, אלירן סיימון עכשיו. עיבוד כדור של בחר, הזדמנות לנצרת עילית לצאת קדימה, רק שלושה שחקני התקפה. ירדן כהן מאשר את הכדור לאחור לרוקס סטנצ'וביץ', שהוא סליטאי מאבד את הכדור. סיימון, כדור ארוך עכשיו, זה יכול להיות מעניין, הכדור לברו של רוי זיקרי, עדיין זיקרי עם הכדור. בואו נראה את רוי זיקרי עכשיו עם רגל ימין. לזמי, לינשטיין מחליק, לא מקבל את הכדור. הזדמנות עכשיו לנצרת עילית עם אלמליח, כדור ארוך. גרוס לרבח, כדור ללא כתובת של ויסאם רבח, הכדור עדיין אצל שחקני ראשון לציון עם אלירן סיימון. בלומשטיין לקדוסי, בוא נראה את קדוסי עכשיו, לא מצליח להכניס את הכדור. ירדן
עדן כהן, מאבד את הכדור לקדוסי, ימינה עכשיו מקבל את הכדור, בונה את התקפה של ראשון לציון, הגבה לתוך הרחבה. עטיפת כדור של צ'קו, לאמסיס עושה את התנועה, לא מקבל את הכדור. כדור ארוך של בכר, קופי נוגח ראשון, מרחיק את הסכנה. סטנצ'וויץ'יוס. תודה בוני, יצאנו 61 דקות של כדורגל, אין שינוי בתוצאה, 1-0 לנצרת עילית, מול 11 שחקנים של ראשון לציון, יש שם עבירה, אין שום דבר, אומר השופט. בינתיים אנחנו רואים את ראשון לציון, לוחצת על הדוושה במטרה לחזור כאן לעניינים, נראה טוב יותר. עם פתיחתה של המחצית השנייה, ראינו גם חילוף שני אצל ניר ברקוביץ', כאשר שון מלכה פינה את מקומו לגיל בלומשטיין. בוא נראה עם ההתקפה של ויסאם רבח עכשיו במגן השמאלי, מעביר את הכדור ללזמי. לזמי עכשיו, עדיין לזמי עם הכדור, 25 מטרים מהשאר, לזמי ברגל ימין. קופי יורד טוב ומשאיר את הכדור. אמרנו, ראשון לציון טובה יותר בפתיחת המחצית השנייה, נצרת עילית הולכת בעיקר על התקפות מתפרצות, אוטוטו יערך כאן החילוף השלישי והאחרון בשורות ראשון לציון, כאשר יש עוד חצי שעה של כדורגל לשחק כאן באצטדיון גרין. אמרנו, ערך שני חילופים, אוטוטו לא, בינתיים הוא רגוע, ראינו את אייל ברקוביץ' חוזר מכיוון חדרי הלבשה, היה מאוד מאוד עצבני, אבל בואו נראה עכשיו את הניסיון הזה של ראשון לציון, רבח עכשיו, אסף רחבת 16 מטרים, קדוסי! הכדור הולך לידיים של רם שטראוס, אבל הלחץ כמו שאמרנו... כן, כן, אייל פה וכל האנשים ביציע כאן מתחתנו. בוא נראה עכשיו את הניסיון של ראשון לציון, הלחץ ממשיך עכשיו, זיקרי. יש שחקן שסרו על קו הדשא של נצרת עילית, רבח לא מוציא את הכדור, ניסיון עכשיו של קדוסי מוריד, זיקרי עם הניסיון הראשון לא מספיק טוב, קדוסי עדיין לא הסתיים. Thank you.
3-2 נתניה. בוא נראה את ירדן כהן עכשיו. סרדל, המגן הימני שבא לעזרת ההתקפה, לירדן כהן עכשיו. ירדן כהן מנסה להכניס כדור לסרדל, זה יכול להיות מעניין. סרדל עדיין מנסה להעביר רוחב, אבל בחושב להרגיש את הקיצונית. אחד, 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 שתיים, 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 שומעים טוב, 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 הכל בסדר? בוא נראה את סיימון עכשיו, במרכז השדה, כל השחקנים בשטח המגרש של נצרת אלית. ברקמן. כדור ארוך של ירדן כהן, יציאה עכשיו של אביחי דהן. ברקמן. גיא גרוס עכשיו. אל מליח בחזרה עכשיו לעברו של ירדן כהן. ושמרה על ירדן כהן. כדור חופשי, לזכותה של נצרת עילית, ירדן כהן ליד הכדור, עם הניסיון הזה. זה לא נגמר. ניסיון מספרת של ג'ורג' אמסיס.
תודה בוני, אצלנו אוטוטו סוגרים 70 דקות של כדורגל כאן בגרין 1-0, זו התוצאה עדיין לנצרת אלית מול ראשון לציון. בוא נראה את ג'ורג' אמסיס באגף הימני, עדיין אמסיס כובש השער הראשון, מסיק כדור קרן לזכות קבוצתו. שלושה חילופים שכבר בוצעו בשורות ראשון לציון, חילוף אחד בשורות נצרת אלית, כאשר אנחנו סוגרים 70 דקות של כדורגל. כמו שאמרנו, 1-0 זו התוצאה מהשאר של ג'ורג' אמסיס לקראת סיומה של המחצית הראשונה. למי שמצטרף אלינו עכשיו, אנחנו נזכיר לו שכבר מהדקה השלישית נצרת אלית בעשרה שחקנים מול 11 של ראשון לציון, זכר להרחקה של מוטי מלכה. כדור קרן לזכותה של נצרת אלית. רגע, אל מליח עכשיו מרחוק, אל מליח יורה, זה לא נגמר, הזדמנות שלכם, קחו את השידור בוני. ירדן כהן, כדור ארוך לעברו של רבינוביץ', סגירה טובה של סטרול. אבי סטרול עכשיו. אבי סטרול עם הגבל לתוך הרחבה, לא מספיק מדויקת. זה עדיין לא הסתיים. ברקמן עם הרחקה נוספת. רבינוביץ' עכשיו משתלט על הכדור. לזמי עכשיו, בואו נראה את אריאל לזמי מעביר את הכדור שמאלה חזק מדי. ויסאם רבח עם כדור ארוך עכשיו לעבר האגף הימני. צ'קול מגיב מצוין. אלירן סיימון. בוא
בוא נראה את הניסיון הזה של בדרנה, איבוד כדור של מוחמד בדרנה, הזדמנות אלמליח לצאת קדימה. עדיין אלמליח עם הכדור, סגירה טובה של גיא גרוס, אלמליח שרו על קר הדשא. עוד הרחקה לא מספיק טובה של אביחי דהן של ראשון לציון. ניסיון עכשיו של הקבוצה המקומית. בדרנה, מעביר את הכדור אחורה לעברו של סטרול. מי שמקבל את הכדור הוא גיל בלומשטיין. בחזרה לבדרנה, לזמי. אבי סטרול, כל השחקנים בשטח המגרש של נצרת אלית. עוד ניסיון הגבהה של אבו אליג'ה. של קדוסי, יש נבדל, אומר הכוון. עשר במקומי? Hala bubi, hala bubi, hala bubi! Hala bubi, hala bubi!
רסולין האגדי נכנס. תודה בוני, 10 דקות לסיום המשחק, 1-0 זו התוצאה לנצרת אלית, מול ראשון לציון, שלושה חילופים גם בשורות נצרת אלית, כאשר ליאור אסולין, בן 36, נכנס לשחק בשורות נצרת אלית, על חשבונו של ירדן כהן. ראשון מנסים, אבל לא מצליחים, גם הדשא הקטסטרופלי, גם ההגנה הטובה של נצרת אלית, שאך ורק מעיפה כדורים, אנחנו כמובן מבינים אותה, במטרה לשמור כאן על התוצאה, מנסה אבל לא מצליחה לאיים על השאר של נצרת אלית, שברשותה עומד. בוא נראה את אסולין עכשיו. אבי סטרול. עוד כדור גבוה לתוך הרחבה. קופי מגיע ראשון. מרחיק טוב. אבי גרוס לתוך הרחבה, זה מסוכן. בוא נראה עכשיו את קדוסי. עדיין קדוסי, אם הכדור מאבד אותו. גיא גרוס, עוד כדור ארוך. לחץ כבד מאוד של ראשון לציון. סיימון. אבו אליג'ה עכשיו, לסטרול, לסיימון. בוא נראה את הקשר הוותיק אלירן סיימון, עוד הניסיון הקבל לתוך הרחבה. לזמי לא מצליח להגיע לכדור, אסולין. אבי סטרול. אבי סטרול פעם נוספת. זיקרי, מעביר את הכדור ימינה לאבו אליג'ה. כל כך הרבה שחקנים בכתום בתוך הרחבה. לא מצליחים להגיע לכדור הזה של אבו אליג'ה. עדיין זיקרי. פעם נוספת סיימון. בלומשטיין במרכז השדה. עדיין גיל בלומשטיין עם רגל שמאל.
בלומשטיין, ליד הכדור חופשי של ראשון לציון. עוד הגבה ללא כתובת. סטרול, עוד הגבה לתוך הרחבה. גיא גרוס מגיע ראשון לכדור הזה. זיקרי על הריבאונד. אז זה לא הסתיים. סטרול, פעם נוספת, עוד הגבהה. קופי לא מצליח להגיע ראשון. לזמי עכשיו בתוך הרחבה. בוא נראה את אריאל לזמי, גם קדוסי בתוך הרחבה. מעביר את הכדור אחורה לגיל בלומשטיין. בלומשטיין עם עוד הגבהה לתוך הרחבה. קופי ניסיון ראשון לא טוב. זה עדיין לא נגמר. בדרנה! מה אומר השופט? כדור קרן לזכותה של ראשון לציון. קרן קצרה של האורחים. כל כך הרבה שחקנים בחתום בתוך הרחבה. הניסיון הזה עכשיו קדוסי! עדיין קדוסי! איזו הצלה מקו השער! זה לא נגמר, לזמי עכשיו! איזה לחץ של ראשון לציון! ניסיון כפול של קדוסי נבלם על קו השער, אבל לזמי עכשיו עושה את הסיבוב. עדיין לזמי, מצוין עכשיו. עביר את הכדור אחורה לבדרנה, בדרנה עוד הגבה לתוך הרחבה. הניסיון הזה! גם הנגיחה הזאת יוצאת החוצה של אלירן סיימון. תודה בוני, 3 דקות לסיום המשחק. הלחץ האדיר של ראשון לציון ממשיך לעבר השער של רם שטראוס, שוערה של נצרת עילית. אסולין עכשיו, אסולין יכול לעשות את השני. ליאור אסולין, ליאור אסולין. אין עבירה כמובן. רבח עכשיו. ויסאם רבח מחזיר את הכדור לגיל בלומשטיין. כל השחקנים בשטח המגרש של נצרת עילית. גיל בלומשטיין עכשיו. עדיין עם הכדור מגביל אותו לתוך רבה. יופי של הגבהה. לא מצליח להגיע סיימון. איזו טעות שם של שוער נצרת עילית רם שטראוס. אבל הייתה שם עמדת נבדל.
תודה בוני, 6 דקות תוספת זמן מתחילות כעת באצטדיון גרין 1-0 לנצרת עילית שרוצה לרשום גם בזבוזי זמן של נצרת עילית, גם 6 חילופים שהיו לנו, סליחה, 5 חילופים שהיו לנו במחצית השנייה, ככה שיש בהחלט מקום ל-5-6 דקות, בהחלט יש מקום מצד השופט הראשי. אנחנו עם תוספת זמן שמתחילה כעת, כמו שאמרנו, לחץ כבד מאוד של ראשון לציון, כבר 20 דקות על השער של נצרת עילית, במטרה למצוא כאן את שער השוויון. לזמי עכשיו עם הכדור, לזמי מגביע את הכדור לתוך הרחבה, גיא גרוס עוזב את עמדת ההגנה, בא לעזרת ההתקפה, לא מצליח להוריד את הכדור. אבו אליג'ה עכשיו, אבו אליג'ה, בוא נראה את מוחמד אבו אליג'ה, מגן הימני, סגירה טובה של צ'קול, ברקמן עם עוד הרחקה, ליאור אסולין עכשיו, לבד לבד בהתקפה, מקבל את הכדור, לוקח את הזמן, מעביר את הכדור אחורה, בוא נראה את נצרת, את מנסה לצאת קדימה, יופי של ניסיון. נכון, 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 עוד כרטיס צהוב, הפעם לחובתו של אבי סטרול, בלמה של ראשון לציון. והקבוצות כמובן ביצעו את שלושת החילופים. ראשון לציון רוצה להימנע מהפסד ליגה שני ברציפות לאחר ההפסד בשבוע שעבר מול הפועל רמת גן. נצרת עילית מנגד רוצה לרשום ניצחון שני ברציפות ובתחתית הרותחת 6 נקודות מ6 אפשריות, זה המון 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 לקבוצה הזאת מנצרת עילית לאחר שניצחה בשבוע שעבר בטדי ביום שני האחרון 1-0 את קטמון. דקה וחצי מתוך 6 מאחורינו. כדור חופשי לנצרת עילית, צ'קו ליד הכדור, מעביר אותו עכשיו לליטאי המצוין של נצרת עילית, סטנצ'וביצ'יוס, מאבד אותו עכשיו. בוא נראה את זיקרי, סליחה, זה כמובן לזמי, מעביר את הכדור אחורה לויסאם רבח, המגן השמאלי. שתי דקות מתוך 6, בוא נראה עכשיו את ויסאם רבח. כדור ארוך לעברו של גיא גרוס, עזב לגמרי, נטש לגמרי את עמדת ההגנה. בלומשטיין מעביר את הכדור שמאלה לרבח, בוא נראה את לזמי, לזמי עכשיו מגיע על הכדור, כל השחקנים בשטח המגרש של נצרת עילית. בוא נראה עכשיו את זיקרי, זיקרי מקבל את הכדור במרכז השדה, מעביר אותו ימינה לאבו אליג'ה. אבו אליג'ה עכשיו מגביה לתוך הרחבה, ברקמן מגיע ראשון לכדור, זה לא נגמר, זיקרי, עדיין זיקרי מאבד את הכדור, טוען לעבירה, שרו על קר הדשא, שחקנים נצרתית מוציאים את הכדור. שחקנים ראשון יהיו חייבים להחזיר את הכדור לנצרת עילית. הם לא עושים את זה, מעשה לא ספורטיבי. בואו נראה עכשיו את השחקנים של ראשון לציון עם לזמי. לזמי עם הכדור, מגביע את הכדור לתוך הרחבה. צ'קול מגיע ראשון, מרחיק את הסכנה לבינתיים. זה לא נגמר, אבו אליג'ה. עדיין מוחמד אבו אליג'ה. לזיקרי עשה וחוות 16 מטרים, מאבד את הכדור בשלומיאליות. אבל כמו שאמרנו, זה מה שאתם רואים ככה החל מהדקה ה-70. שחקני נצרת עילית פשוט מעיפים את הכדור, ראשון לציון בלחץ אטומי על השער של רם שטראוס, אלירן סיימון עכשיו לתוך הרחבה, לא מספיק טוב. לא לא לא, אנחנו רק מתאר... מסכים איתך באלף אחוז, בוא נראה עכשיו... בסדר, בסדר גמור, ראינו את ההצלה שלו מול קדוסי עכשיו, רגע זה לא נגמר, עוד ניסיון, הרחקה נוספת של נצרת עילית, הם יצטרכו להחזיק מעט בכדור לתת אוויר לשחקני ההגנה. בואו נראה עכשיו את רוקס סטנדוביצ'יוס, אוטוטו אנחנו מסיימים 4 דקות מתוך 6 של התוספת זמן כאן בגרין. אבי סטרול עכשיו, עוד הגבהה תבוא לתוך הרחבה, אבי סטרול עכשיו, מוותר על ההגבהה, מעביר את הכדור לעברו של אלירן סיימון. עדיין אלירן סיימון, שחקן נצרתית ממתינים להגבהה שלא באה, בלומשטיין עכשיו מרחוק! איזה בזבוז של התקפה של גיל בלומשטיין. אגב, בוני, כל 3 האחרונות מנצחות היום, נכון? יפה, אז... מלחמת עולם יום שני, מלחמת עולם יום שני הדרבי. ולכן הדרבי יום שני יהיה מלחמת עולם בין קטמון להפועל ירושלים.
עוד דקה אחת של תוספת זמן כאן באצטדיון גרין. עוד התקפה עכשיו של ראשון לציון עם אבו אליג'ה. אבו אליג'ה מעביר אחורה לאבי סטרול. כל השחקנים כמובן בשטח המגרש של נצרת אלית. גרוס עכשיו. ויסאם רבח, המגן השמאלי, הגבה לתוך הרחבה. שטראוס לא יוצא. זה לא נגמר. התערבות של הגנת נצרת אלית. על סף דגל הקרן. כדור חוץ, לזכותה של ראשון לציון, אנחנו מסתכלים על השעון, עוד חצי דקה לסיום שש דקות תוספת זמן, זו יכולה להיות התקפה האחרונה במשחק, עוד הגבהה לתוך הרחבה, כדור זה מגיע ראשון, זה לא נגמר, הכדור הזה יוצא החוצה, מה אומר השופט? כדור חמש, וזו ככל הנראה הייתה התקפה האחרונה במשחק הזה. אפשר לרדת אתה אומר? והנה שריקת הסיום בגרין, ניצחון שני ברציפות של נצרת אלית, 1-0 מול הפועל ראשון לציון מהשאר של ג'ורג' אמסיס, מהדקה השלישית נצרת אלית בעשרה שחקנים, אבל זה לא מפריע לה לרשום שלוש נקודות סופר סופר יקרות במאבקי התחתית.